בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נלמד נושא מעניין שמדבר על מעידה חד פעמית של בן אדם. בן אדם מעד חד פעמית. מה זה אומר שהוא פעם אחת נפעל, נכשל בדבר מסוים? האם זה מעידה חד פעמית או משהו שמעיד על כל הלך חייו? הרבה פעמים בן אדם אומר, סך הכל פעם אחת נפלתי, פעם אחת חטאתי. השם ירחם, אפילו בחיי נישואים, אישה אומרת, פעם אחת בגדתי. מה זה עושה? אני רק פעם אחת, רק. הטבע של האדם, יותר נכון, הטבע של היצר הרע, לבוא ולדלל ולהקטין את האבון אחרי שהאדם עשה, כדי שהאדם לא יצטרך לבוא ולעשות תשובה, כדי שהאדם אחר כך לא יצטרך לבוא ולעשות משהו שבעצם יתקן את החטא שהוא עשה. וזה מה שחזל אמרו במסכת סוכה בדף נ"ב, שרשעים היצר רע על העתיד לבוא דומה להם כחוט השערה. למה? הוא מקטין להם את העבירה, בין לפני בין אחרי. מה זה כלום? מה אתה? כלום, תעשה את העבירה. זה סך הכל, תחת פעמים, מותר וזה וזה. מדי פעם לעשות כל מיני דברים כאלה. נו, זה לא כזה חמור, זה לא כזה גיהנום. זה כל העניינים, שמירת הברית, לא בדיוק דיברו על זה אמיתי. הוא לא בדיוק יודעים מה יש שם, הגיהנום זה בושה. לבוא ולעדן את כל הדברים הללו. אפשר שאדם יעדן, יותר קל לו לחתור בלי נקפות מצפון, יותר קל לו לחתור בלי חשש. גם הוא לא רוצה לבוא ולחזור בתשובה. אני רוצה היום, בעזרת השם, לבוא וללמד איזה מעשה שמובא בגמרא, שבעצם המעשה הזה הוא ישפוך לנו אור על כל הפרשה הזאת של הטעויות חד פעמיות, שלפעמים טעות חד פעמית היא מראה על כל הלך החיים של האדם. הגמרא במסכת בבא מציעא בדף כ"ד עמוד א' מספרת שפעם אחת מור זוטרא חסידה הלך ללמוד, הלך להתארח אצל איזה אחד מהבתי אכסניה שהיו שם באזור. לא היה בית מדרש פנוי כנראה באותו מקום, הלך עם כל התלמידים שלו. וכאן הכתוב, הגמרא מעידה שהוא נקרא חסידה. זה לא המורה רגיל, זה המורה חסיד. חסיד תמיד עושה הרבה יותר דברים ממה שהוא מחויב, מוכן אפילו להרוס לעצמו את הבריאות, להרוס לעצמו את הדברים בשביל להציל אחרים. ככה משמע מהגמרא בנידד, י"ז עמוד ב', מה שכתוב שם לגבי ציפורניים, שחסיד צורפן. למה חסיד צורפן? אומרים שם המפרשים, מה הוא חסיד בזה שהוא שורף ציפורניים? ציפורים מכיוון שהחסיד הזה הוא מוכן לבוא ולעשות משהו, לשרוף משהו שהוא שייך לגוף שלו, שיכול לבוא ולהרוס לו דברים בגוף, יכול להזיק לו כל מיני ענייני בריאות, העיקר שחס ושלום אישה לא תפיל. אז הוא מוכן לבוא ולהקריב את עצמו בשביל להציל אחרים. אין היום הרבה אנשים שיכולים לבוא ולעשות את זה. זה גמרא בי"ז עמוד א', אבל זה בעצם ההבדל בין חסיד לסתם אדם. וזה מור זוטרא. מור זוטרא חסידה, איגניב ליה כסא דכספא מאושפיזה. הוא הלך להתארח עם כל התלמידים, חילול השם, מה קרה? כוס כסף אחת של המארח נגנבה. עכשיו רק התלמידים היו פה. מה הוא יעשה? הוא התחיל לעקוב אחרי התלמידים שלו. חזיה להוא ברברב דמשי ידי ונגיב בגלימה דחברי. הוא עוקב, אחד התלמידים שטף ידיים, לא מצא איפה לנגב, הלך ניגב בחליפה של חבר שלו שהייתה תלויה שם. אמר, היינו היי, דלא אכפת לה ממונה דחברי. אמר מור זוטרא, זה שעכשיו ניגב את הידיים שלו בחליפה, הוא הגנב שגנב את הכוס כסף.
כפתה ורדה, תפס אותו, ביקש את התלמידים, קשרו אותו, תנו לו מכות, עד שיודה. הודה והלך והביא את הכוס. בוא ניכנס רגע לאותו תלמיד, למוח של אותו תלמיד. מה סך הכל עשיתי? תגיד לי, מה עשיתי סך הכל? ניגבתי בחליפה, לא ניגבתי פטל, לא ניגבתי חוץ מכבודכם נזלת. מה ניגבתי? מים, התייבש עוד רגע, על מה אתה עושה סיפור? על מה אתה עושה סיפור? מה אתה קיצוני? מה? על מה? מר זוטרא ידע, מה שהוא עושה זה סימן לכל ההנהגות שלו. אם לא אכפת לו מממון חברו, אז במילא הוא יתיר לעצמו גם לגנוב. רק מה? לגנוב הוא עושה את זה כשלא רואים. לנגב זה גם גנבה. אתה משתמש במשהו שלא שלך. אבל זה לא אכפת לו, כי הוא יודע שאנשים לא מקפידים כל כך. לא יגידו שהוא גנב. אבל בתוך תוכו הוא גנב מעליך. הראש בבבא מציע בפרק ב' בסימן ה', הוא פוסק את זה להלכת הגמרא הזאת. אומר אדם שחושד בחברו, שיש לו סימנים בחברו שהוא גנב, מותר לו לבוא ולקפות אותו ולהכריח אותו עד שיודע. גם החוכמת שלמה של רבי שלמה קלוגר בחושן משפט, סימן שין ממחץ סעיף א', הוא מביא דברי הראש ופוסק שבוודאי הדין ככה, כי הגמרא מביאה את זה בלי חולק. אבל העומק של הגמרא, היא בעצם מראה לנו מה זה מעידה שלכאורה נראית חד פעמית. הרי לא כתוב בגמרא שמאור זוטרא חסידה, הוא עקב מזמן אחרי התלמידים, והיה לו חשד דווקא לגבי תלמיד אחד שהולך וגונה ולוקח, ולפעמים עובר על גזל שינה וגזל זמן, אז אתה סך הכל פעם אחת מנגב בגלימה דחברי, זהו. וכדי להבין מה יכול להיות הכוח של מעידה חד פעמית, נלמד את הסיפור שהגמרא מספרת במסכת שבת, דף קי"ט עמוד א'. הגמרא מספרת שמה על יוסף מוקיר שבת. יוסף כל השבוע היה תורח ועמל וחוסך לכבוד השבת. והיה מכבד את השבת בצורה שאין למעלה ממנה, עד שהיה נקרא יוסף מוקיר שבת. זה השם שלו. ברוך השם, דרך אגב, עד היום משתמשים בשם שלו. יש כאן חנות ליד הבית שלי בירושלים, שפתוחה רק ביום שישי. איך קוראים לחנות? שם של החנות. יוסף מוקיר שבת. זה השם של החנות. שזה חנות שפתוחה רק לכבוד שבת. כל השבוע סגורה. לכבוד שבת, תבוא, תיקח, תעשה. יוסף מוקיר שבת הזה, היה לו שכן, גוי, שאמרו לאחוזים בכוכבים, כל רכושך יעבור ליוסף. אמר אותו גוי, איך אני אשמור על הכל? הלך מחר, קנה בזה כמה אבנים טובות ומרגליות, שם מתחת הכובע שלו, תפר את זה. יום אחד עבר מעל הנהר, הגיע רוח, לקחה את הכובע, העיפה את הכובע לנהר, הגיע דג, בלת האבנים, בלת הכובע. ויום שישי הגיע, יוסף כבר מוכן לשבת, מוכן הכל. כבר התכונן, הוא כל השבוע מתכונן לשבת. ביום שישי, יחסית מאוחר, שפיקות בדלת, מה קרה? שמענו שאתה יוסף מוקיר שבת. אף אחד לא יקנה עכשיו דג 10 קילו. אתה רוצה לקנות? אמר יוסף, יאללה, לכבוד שבת אני אקנה. 10 מטבעות, 10 זהובים, יאללה. הלך, חסך, חסך, חסך את כל הכסף שהוא חסך כל הזמן. וכבר קנה לשבת, קנה, לא שהוא חיכה אליהם. קנה דגים וקנה בשר וקנה עופות וקנה יין וחלות וממתקים וקינוחים. אבל עכשיו הביאו משהו יותר טוב. קנה את הדג, שפתח את הדג, שם היה כל היהלומים, שאותו גוי החביא ממנו, ובעצם הכל הגיע אליו דרך הדג. בוא נחשוב לרגע, אם אותו פעם יוסף היה אומר, למה אני צריך עכשיו? מה אני צריך עכשיו? כבר בישלתי לשבת, הכנתי, ניקיתי הכל. עכשיו עוד פעם הכל, דג ולפתוח ולבשה. כבר יש הכל. מה? שעה לפני שבת לשים סיר עליו. אם הוא באותו פעם היה מתעצל. זה בדיוק היה הפעם הזאת. היה מפסיד. למה? כי לפעמים מעידה חד פעמית מעידה על הכל. אם אתה לא מכבד את השבת, אז זה סימן ש...
בפעם אחת שאתה לא מכבד, זה מראה שכל הפעמים שכן כיבדת, לא היו בשביל שבת, היו בשביל הבטן שלך, כי אתה אוהב את הדגים ככה, כי אתה אוהב את היין ככה. למה? מה הראיה? כי אם אתה באמת מכבד את השבת, אז למה את השבת הזאת לא? מה השבת הזאת? היא יתומה? מקופחת? מה השבת הזאת? יש לה כיף בטן? למה השבת הזאת אתה לא רוצה לכבד אותה? אלא מה? כי עכשיו קשה לך. שבתות קודמות רצית. למה? כי לא היה קשה לך. כי רצית להתפנק. זה ההבדל. יש בנביא בספר שמואל את המלחמה ששאול המלך נלחם עם עמלק. שאול המלך נלחם עם עמלק. ושאול המלך עשה טעות. מה הטעות שהוא עשה? עשה טעות שהוא לא הרג את כל המלאקים. זה בספר שמואל א' בפרק ט"ו. הפרק מתחיל, ויומר שמואל אל שאול, אותי שלח השם למושכך למלך על עמו. כה אמר השם צבאות, פקדתי את אשר עשה המלאק לישראל, אתה לך והקטע את המלאק והחרמת. שאול הולך, מנצח, אבל מה? לא עושה את מלאכתו נאמנה. ויהי דבר השם אל שמואל אמור, פסוק י', ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך. כי שב מאחריי ואת דבריי לא הקים. זהו, הוא כבר לא. למה? הוא לא הרג את הגג, הוא השאיר את מיטב הצון והבקר. טעות אחת. ואז מגיע שאול, ויבוא שמואל אל שאול, ויאמר לו שאול, ברוך אתה להשם, פסוק י' ג', הקימותי דבר השם. ואמר שמואל, ומה כל הצון הזה באוזניי? אני שומע כל בקר, כל צון. אמר לו שאול, מהמלאקי הביאו משחמה לעם על מיטב הצון. העם אמר, חבל, יש כאן צלעות כבש, יש מנגל, יש בקר. אל תערוק סתם, למען זבוח להשם אלוקיך. שמואל כועס מאוד, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כעס עליך, כועס עליך. הלא אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה, אתה מלך. מה זה אשר חמה לעם? למה לא שמעת בכל השם וטעת אל השלל? ויאמר שמואל החפץ להשם בעולות וזבחים, פסוק כף ב', כי שמוע בכל השם, השם רוצה שתשמע לו, לא רוצה את כל הקורבנות הללו. טוב, כל הדברים הללו שמואל מוכיח אותו וכל העם מחכה. כל העם מחכה, כל העם מחכה. ומודה שאול בעיה בפסוק כ"ד, ויאמר שאול אל שמואל, חטאתי, כי עברתי את פי השם, ואת דבריך כי יראתי את העם. יראתי את העם. אומר, פחדתי מהעם. העם לחץ עליי. כל רגע אני מקבל מייל חדש, מקבל איזו תגובה. כל רגע מישהו שולח לי עוד איזה מסג', מה קרה? עוד כתבה פרסם עליך איזה עציץ אחד. אני חושש, אני מפחר, יראתי את העם. מה קרה לשאול? שאול המלך הראשון של עם ישראל, שאול המלך הקדוש, המלך הצדיק, שלא היה מלך כמוהו, היה צדיק, צדיק, צדיק. מה היה הסוף שלו? נגמר. עומד במלחמה, הקדוש ברוך הוא אומר, זה מה שגם אמר לו כאן שמואל, כי קרא השם את ממלכות ישראל מעליך. פסוק כ"ח. זהו. קרא השם, במקום שיונתן יהיה מלך, במקום שבית ששבט בנימין, יהיה מלך, הקדוש ברוך הוא קרא, קרא, קרא.
והדבר הזה בעצם קוראים עוגמת נפש, גם לשמואל וגם לשאול, אבל הקדוש ברוך הוא לא סלח, וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. נגמר. שאול הפסיד את המלוכה. דוגמה נוספת לזה, מספרת הגמרא בבבא בתרא בדף כ"א עמוד א'. יואב בן צרויה הולך בשליחות דוד המלך והורג את כל העמלקים. שוב הזדמנות שנייה, והעמלקי ניצל. כל נשות העמלקים ניצלו. למה? כי מספרת הגמרא שיואב, כשהיה מלמד שלו בתלמוד תורה, לימד אותו, תמחה כל זכר עמלק. אבל הוא לא אמר לו זכר. הוא אמר לו, תמחה כל זכר. זהו, טעה בניקוד. או יכול להיות שהוא, המורה שלו היה חסיד, ויואב היה ספרדי. הם משנים את הניקוד. לא הבין. אמר לו, הרב שלי לימד אותי זכר. הלך למלחמה, הרג את כל הזכרים. הרג, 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 מקיים מצווה, מחות תמחה את זכר עמלק. שהגיע לשם כעסו עליו, מה עשית? מה עשית? שלחתי אותך, דוד המלך אומר לו, שלחתי אותך כדי למחוא את זכר המלך. אמר לו, לא, איזה זכר? כתוב זכר. אמר לו, זכר? מי קרא לך? מה אתה ממציא? אמר לו, זה הרב שלי לימד אותי. הרב שלך? הרב שלך טעה ואיתה אותך. וואו, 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 וואו. הרב הזה, אם הוא לא היה מתא אותי, הייתי הורג את כל המלכי והיה מגיע מלך המשיח. היינו חוסכים את כל האלפיים שנות גלות. כי הרי אין הכיסא שלם, אין השם שלם, עד שימחה זכר המלאק. נמחה זכר המלאק, שממנו מגיע כל הערב רב, כל החששות, כל הבעיות, כל הספקות באמונה, המלאק, גמטרי הספק, כל הדברים הללו, כל מגיע מזה. טעות של כמה נקודות, נגמר. מה קורה הלאה? יואב הולך כועס על הרב שלו והורג אותו. אמר לו, ארור עושה מלאכת השם רמייה. אתה לא מתכונן לשיעור טוב? אתה לא למדת שאומרים במקום זכר זכר? בגללך פספסנו את גאולת המשיח. טעות אחת. יש דוגמה נוספת לזה בגמרא בעירובין דף סמכי עמוד ב'. גמרא שם אומרת, אדם ניכר בכוסו כיסו וכעסו, ועם גילה אף בשחקו. כמה פעמים יוצא לו בבן אדם לשתות, תפוס ראש. אם הוא אברך, אולי רק בפורים. כיסו, כמה פעמים יוצא לו הזדמנות להפסיד איזה סכום של כסף ולראות איך מתנהים? נגיד, 4 פעמים בשנה, 5 פעמים, נגיד. כעסו, או, זה כבר יותר. זה כבר יותר. 2 פעמים ביום, 3 פעמים ביום. בשחקו, כמה פעמים לוקח לו לצחוק? אז תלוי, יש אנשים, אם הוא צוחק 1 פעם, זה כבר סימן מופלא. הגמרא אומרת שיום שהיה מחייך רבי, הייתה מגיעה פורענות לעולם. רבי לא היה מחייך. ככה כתוב הגמרא. וזה הדבר, לא מכיוון שהוא לא היה שמח, לא מכיוון שכל הדברים הללו. יש בזה כמה פירושים. אחד הפירושים שיום מדחייך רבי, זה אומר שרבנו הקדוש הוא סבל את הסבל של כל עם ישראל. סבל את הסבל של כל עם ישראל. זה הסיבה שהוא, כל החיים שלו, היה בחולאים גדולים ו... השם ירחם. ברגע שהוא קצת משתחרר, בוא נקרא לזה, מהבעיות, מהעניינים, אז אין מה לעשות. יש גזרות. מישהו צריך לשלם. מי משלם? עם? אין מה לעשות. יש מפרשים את זה שזה היה מכיוון שהוא כל הזמן היה עוסק בתורה.
הוא לא היה מבטל שנייה אחת, אבל לא משנה. זה גמרא בנדרים, דפנון עמוד ב'. אז כמה יוצא לבן אדם לשחוק? כמה יוצא לבן אדם לשתות? בכל אופן, פעם אחת אתה רואה הבן אדם שותה לשוחרה, מתחיל לגדף, לקלל, לדבר כל מיני מילים גסות, חביבי, זה בן אדם שכל התוך שלו ככה. אחרי שהוא מתפקח, הוא בא אומר לך, מה נשמע? אומר לך, לא, אני לא רוצה לדבר איתך. מה שדיברת אליי כשהיית שיקור, לא רוצה, מה, אבל זה לא אני, זה לא אני. פעם אחת, מה, כל השנה אני אומר לך, אני אוהב אותך, מחבק אותך, נותן לך, קונה לך. אותו דבר בעל ואישה. כל השנה אני, פעם אחת השתקרתי, הרבצתי לך, מה, מה את רוצה, מה? מה התשובה? לא, זה אתה. זה אתה. כל השנה זה משחק. מעידה חד פעמית שיכולה להעיד על הכל. הדבר הזה בעצם, זה לא רק בחיי המעשה. זה גם לפעמים בכל מיני מילים. כל מיני מילים. בן אדם פתאום כאילו טועה באיזה משהו. פתאום אתה רואה בן אדם אומר איזה משפט. אבל המשפט הזה מגדיר את מה שבאמת יש לו במחשבה. בלא מודע. המדענים מצאו לזה זוג מילים שהם משתמשים בה. זה נקרא טעות פרוידיאנית. מה זה? זה איזה פליטת פה, או איזה פעולה, או איזה דיבור, או איזה זיכרון שאדם עושה, על ידי הלא מודע. וכל הדברים הללו, האדם עושה אותה בצורה כזאת מסוימת, שזה כישלון שמעיד על משהו אחר. הפסיכואנליזה הזאת, הרעיון הזה, הוא היה על ידי, התגלה על ידי פרויד, זיגמונד פרויד. הוא כינה את התופעה הזאת מעשה כשל. אבל המעשה כשל הזה הוא מסתיר את כל מה שבתוכו. הוא מסתיר את כל מה שבתוך האדם. הוא מסתיר את כל הרצון שלו, החשקים שלו, המאוויים שלו. למה? כי זו מילה שפתאום מגיעה יוצאת בהפתעה. אין את המנגנונים של הפוליטי קורקט, אין את המנגנונים של לא נעים וכל הדברים הללו. והם יכולה להסגיר את הכל. ובאמת, השאלה היא פשוטה. איך יכול להיות שעל טעות אחת ככה משלמים? מסכן, שאול, ויואב בן צרויה, והרב שלו, לימד אותו מילה אחת, את כל התורה לימד אותו בסדר. על תורה, על מילה אחת, כזה טעות חמורה. ואיך זה כל מה שבאנו ואמרנו על התלמיד הזה שפתחנו ואמרנו שמרזוטרה מסכן, קשר את התלמיד הזה, קפטה ועודי, ובאמת התגלה. איך, מה ההבנה בזה? כדי להבין את זה, נספר מה שסיפר הרב גלינסקי. הוא אומר, היה פעם אחד באחד המקומות בעולם, זה בן אדם אחד שהגיע להתנדב בעבודה, בגן החיות התנכי. אם זה בארץ זה התנכי, או בגן החיות באפריקה. הגיע להתנדב. טוב. אומר לו המנהל, אני לא צריך להתנדב. יש לי פה מספיק מתנדבים. אבל יש לי עבודה בשבילך, עבודה טובה. $100 ליום. אמרו לו, מה צריך לעשות? אמרו לו, תקשיב. האריה כאן בספארי מת. האריה בספארי מת. עכשיו, האטרקציה, גן חיות בלי אריה, זה כמו גוף בלי נשמה. אין כזה דבר, לא זז. מה לעשות? אומר, יש לנו את האור של האריה. הפשטנו אותו, ניקנו אותו, הכל. אתה צריך להתעטף. מדי פעם, תשאג שיגע. טוב. אומר לו, ויכנסו איתך עוד כמה כאלה. אל תדאג. אם יבוא אליך עוד איזה אריה, אל תדאג. זה גם אחד כזה. טוב. מה התפקיד שלנו לעשות? לטייל בכלוב ומדי פעם לשאוג. זהו, לשאוג. אתה שואל. לבש את החליפה של האריה, לבש את האור של האריה, נכנס לכלוב, מסתובב, רובץ, הולך, צועק, שואג, מצוין. לקראת שעות הערב, ככה, הוא פונה לחבר שלו, זה שבתוך האריה, מדבר עם חבר שלו שנמצא בתוך האור של הלוויה. אומר לו, תגיד לי, מתי נסגר פה הספארי?
כמה זמן נשאר לנו? זה אומר לו, יש לנו עוד חצי שעה. הם לא שמו לב שמישהו עמד בצד, בכלוב, ושמע אותם. ואותו בן אדם רץ למנהל, אתה לא מתבייש. אתה לא מתבייש איזה בן אדם גנב אתה. איזה בן אדם רשע. איזה בן אדם מושחת. אתה מוכר כרטיסים לספארי ואתה שם פה בני אדם בצורה של הריות? אומר לו, מנהל ספארי, מי אמר לך שם בני אדם? אומר לו, אני שמעתי. הוא אומר לו, תגיד לי, מתי זה נגמר? הוא עונה לו עוד חצי שעה. אומר לו, מנהל, תראה, תראה איזה בן אדם רע אתה. תראה איזה בן אדם בלי, לא חכם. כל היום הם שואגים, האריות. כל היום אני שמעתי אותם שואגים. אז דקה הם דיברו, דקה. לך אחרי הרוב, אחרי רבים להטות. דקה דיברו. דווקא לדקה הזאת נתפסת איזה אדם רע אתה, איך אתה מחפש את השלילי. לך, לך קצת לסדנה של מוטיבציה, לך, לך, עזוב אותי. מה התשובה? התשובה היא, ברגע שאריה מדבר, הוא כבר לא אריה. זה המטרה. כשיש לך מידע חד פעמית, אתה צריך לבדוק טוב טוב, האם המידע הזאת חד פעמית, או שהיא בעצם משקפת את הפנימיות שבך. האם זה כמו פתאום דיבור של אריה, שאין מצב, אין מצב שאריה מדבר. ואם הוא מדבר הוא ודאי אדם, או שלא, יש לך כיסוי. זאת המטרה שכאן אנחנו באנו ולמדנו, שבעצם אם אתה עושה משהו אחד, הוא לפעמים יכול להשליך על כל שער מעשה ידיך. יהיה רצון שנזכה להתקדש ולהתאר ולעשות רצונו כרצונו, אמן כן יהיה רצון. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תיהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.